שלום לכולם, נעים מאוד, אני טלי גוטליב, תודה לכל מי שהגיע. זה כנס בעיניי סופר חשוב, זה הכנס השלישי במספר שאנחנו עושים בכל מה שקשור למטרת על שלי, שהיא הורות שוויונית, בסופו של דבר שצריכה להיות כהגדרת חוק ולא שום דבר אחר. אנחנו בכל זאת, אני מזכירה שגם את הכנס הזה היה קשה מאוד לכנס. קיבלתי הוראה לשנות את השם של הכנס. קראתי לכנס היחס המפלה לאבות בשירותי הרווחה. ביקשו ממני לשנות את שם הכנס. רציתי להזכיר לחברי כנסת ולשרים, ורציתי להזכיר לעובדי ציבור. אני אינני יושבת ראש ועד עובדי מדינה. אני מבחינתי יושבת ראש ועד אזרחי מדינת ישראל. ועובדי המדינה לא מכתיבים לי את זכותי וחובתי להעביר ביקורת, ולא יפריעו לזכותי וחובתי לכונן אחרת. ככה פשוט. ואני אומרת את זה כי זה מתכתב עם ועדה שהייתה לנו לפני שבוע וחצי בוועדת רווחה שאני חברה בה. זאת ועדה שכונסה במיוחד לדון ב... כך נקראה אותה ועדה, אפילו לא ועדה שאני ארגנתי, אני הגעתי רק כחברת ועדה ודוברת, בריונות הוצאת ילדים מבית הוריהם על ידי פקידי הסעד. ושם טענתי שלא יעלה על הדעת שפקידי סעד, לא פעם בלי לראות ילדים, ייתנו המלצה לבית משפט להוצאת ילד מבית אמו או אביו. וזה משהו שאי אפשר לסבול. מבחינתי להוציא ילד מהורים, שלושה שופטים צריכים להחליט בעניין. נכון. לראות את, את הילד. זה דבר נורא. אז הנה, מה עשו העובדות הסוציאליות? איך העזתי לצאת נגדן? מה? עשו שביתה? וואו, לא ידעתי שאני צריכה לפחד ממישהו. עוד מעובדי מדינה שמחויבים לתת, שירות לציבור, והם חייבים להיות חשופים לביקורת? הם עושים שביתה על חבר כנסת שמדבר? באיזו תעוזה? אני לא מוכנה לקבל ושישמעו פה כל עובדי מדינה. אתם לא תטילו אימה על חברי כנסת. אתם לא תכתיבו לנו באיזה נושא לגעת. אין אצלי פרה קדושה. אין חיה כזאת. יש רק דבר אחד, וזה טובת ילדי ישראל וזכויות בסיסיות של גברים ונשים כאחת. ולא תספרו לי אחרת, כי היחס לגברים בשירותי הרווחה הוא נוראי, והוא יחס מפלה. עכשיו תקשיבו חברים, זה כנס סופר חשוב, תשתדלו כל אחד לאסוף את עצמו, בלי הערות ביניים, בלי חיזוקים, בלי השללה, בלי... זה מיותר. אנחנו נשתדל בזמן המועט שיש לנו כל אחד להביא את זה מהמקום שלו. ושתדעו לכם, זה עלול לקרות לכל אחד. יכולים לגחך על 22 שנות עריכת הדין שלי ולעשות על זה סתירה והגחכה, מעל הראש שלי זה עובר. כי אי אפשר לקחת מעורך דין שהיה פליליסט, שייצג בתיקי האלימות במשפחה, כך הגדרתם, את הזוועה שנקראת הקלות של הוצאת גבר מביתו, הוצאת הרחקה של גבר מילדיו, תלות ברווחה כדי לחזור לשגרת חיים נורמלית. אתם תשמעו פה פלצות וסיפורים איומים. יותר מזה, השיטה עצמה, הבעייתיות שבשיטה היא... כי בתי המשפט ואף שופט בישראל לא רוצה תקלה במשמרת שלו. לשופט הכי קל לומר, זה ההמלצה שיש לי, אני לא יכול לחרוג ממנה. תארו לכם שאתם שופטים ופקיד סעד אומר לכם, הגבר מסוכן. אתם תיקחו החלטה ומשהו תקרה תקלה ויגידו לכם, איך עשיתם כזו טעות? איך לא הלכתם אחרי גורמי הרווחה? נכון, יש הכל מהכל, וזה באמת הכרעות מאוד מאוד לא פשוטות. ולכן אני אומרת, ההכרעה צריכה להיות על ידי שופטים שרואים את הילדים, מדברים עם הגבר, מדברים עם האישה. יכול להיות שעד לפני רגע היית אבא מצוין, ותוך רגע אתה נתלש מתוך החיים האלה, וצריך להוכיח מחדש את זכותך לאבהות. ואז אנחנו פוגשים את הילדים במרכזי קשר. מה זה הדבר הזה? במקום לעודד חיזוק הורות וילדים לטובת ילדי ישראל. תראו, אני אומרת כל הזמן, אני שמה את הקרביים שלי על השולחן בכנסת, כי מתוך הסיפורים האישיים שלי אפשר להוביל לשינוי. גם אני התגרשתי. מה אתם חושבים? שכשהגרוש שלי רצה לעזוב את הבית, לא סניתי אותו? בטח, זה נורא. לא הושפלתי, הושפלתי. רציתי לעשות את כל מה שאני יודעת לעשות. כי מה? כי לנקם ולעלבון יש כוח היום ונורא. אבל מזלי התעשתתי.
זה סיבה לפגוע באבי ילדיי הטוב רק כי הוא רצה ללכת? לטנף את הנשמה של הילדים שלי? במקום להנחיל להם גירושים נורמליים, מכבדים, וזה קשה. תדעו לכם, זה דורש תעצומות נפש מאוד גדולות. כי מאוד קשה שזה בלי ועדיין עם. וזה מאוד קשה לספר לך איזשהו, לספר לעצמך סיפור שייתן לך כוח להתמיד עם החוויה הזאת שאתה גרוש, אבל עדיין הכי מכבד והכי קרוב. כי ככה נכון לטובת הילדים שלך. עם כל הכבוד. אבל בתוך המקום הזה של פרידה, נכנסים עורכי דין שמסלילים את הליך הגירושים למקום היום ונורא. נכון. ובתוך המקום הזה נכנסים להקצנה של מריבות ושנאה, שהראשונים שמשלמים מחיר זה ילדינו. ואנחנו פוצעים להם את הנשמה ואת הנפש. והתכנסו כאן, ואני אומרת פה שוב, ההתעסקות שלי עם הרווחה היא הרבה יותר רחבה מהכנס הזה. אנחנו, לכל חבר כנסת יש 4 כנסים בשנה, זה הכנס השלישי שלי, שזה הנושא שאני עוסקת בו. כיוון שבוועדה לקידום מעמד האישה סותמים את פיותינו, ובוועדה, וכל ועדות אחרות, זה, אף אחד לא רוצה לגעת בזה ולא רוצה לטפל בזה. ואני פה, הנה, כמו שאתם יודעים, הבטחתי לכם בכנס הראשון, שהדבר החשוב ביותר בעיניי זה ביטול חזקת הגיל הרך, שזה שינוי חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות. הצעת החוק שלי הוגשה, היא עלתה לוועדת השרים, ושר המשפטים לוין ביקש דחייה, שזה אומר דחייה של כחודשיים, על מנת לגבש את עמדתו שלו. מה אתם חושבים קרה? שר המשפטים קיבל ניירות עמדה מגורמים שונים, מארגוני נשים, כמה שזה נורא לבטל את חזקת הגיל הרך. אמיר, שב בנחת. לא צריך לעמוד. שב לך בשמחה. כמה זה נורא. עכשיו, אתם צריכים להבין שאני הרי דואגת לילדי ישראל, אני לא פוגעת ביכולת להכריע מה נכון. כי חוק הכשרות המשפטית בנוסח שאנחנו מציעים, כשאתה מבטל את חזקת הגיל הרך, עדיין הוראת החוק קובעת שהשופט יחליט על פי המקרה הקונקרטי לתוך טובת הילד. זאת אומרת שעצם ביטול חזקת הגיל הרך זאת אמירה של מחוקק שאומרת, די, הגענו למקום שבו אין חזקה כזו. כי לא, אלא אם כן תוכיחו אחרת. וכך עשינו. וכמו שהוגש חוק מטעמי, גם לשנות את חוק המזונות, אחרי שהתייעצתי עם דיינים, כי הכי חשוב זה שיהיה לנו פה את הכוח של בית הדין הרבני, לבטל את הדין הדתי. כי זה כובל אותם. פשוט מאוד, כי הרי כבר כתוב בחוק המזונות שאב ואם חייבים במזונות הילד. אבל אם הדין הדתי חל, אז זה לא מסתדר ביחד. ובתוך המקום הזה, הוגשה הצעת חוק שלי לתקן את זה ולבטל את סעיף 19ב, מי שמצוי בתוך החוק הזה, וכך לאפשר לשופט, אני עוד לא בתוך איזה חוק כזה קוסמטי מאוד מאוד ברזולוציות של איפה אני שמה בוטוקס בחוק, לא, אלא באיזושהי אמירה שתאפשר את הדבר הזה לטובת כולנו, גברים ונשים, בחברה שוויונית מתוקנת. ושלא תתבלבלו, יש הכל מהכל, יש אלימות כלפי גברים ויש אלימות כלפי נשים, ובסוף צריך לחשוב רק על טובת הילדים. אין שאלה. אבל כל אחד שהיה עורך דין, ותכף תשמעו פה עורכי דין מהשורה הראשונה, שיספרו לכם, ההכרעות המובהקות הן מובהקות. כשיש מסוכנות באמת, אז היא מובהקת. ואתה מספיק שתדבר עם מורה, עם יועצת, עם מעקב על ילדים כדי לדעת את זה. אבל לא יכול להיות שיום אחד אתה נתלש מתוך אורחות חייך, ואתה הופך להיות מנודה, ואתה הופך להיות פסול ונחות, ולא משנה מה. אתם תראו פה אנשים שהם מלח הארץ, לא פחות ולא יותר, עם סיפורים זוועתיים. והכנס הזה נועד להביא לקדמת השיח את הנושא החשוב הזה, שיש יחס מפלה לגברים בשירותי הרווחה. ותדעו לכם, עומק הפרוגרס הפמיניסטי, זה מתחיל בלימודים, זה מתחיל באקדמיה, זה מתחיל בהנחות עבודה, שחוזרות על עצמן עם אותן הנחות, עם אותן שיטת לימוד, לא שיטת לימוד שוויונית חברתית, אלא שאישה היא כך וגבר הוא כך. אנחנו עם כל הכבוד לא ננציח את הפערים האלה בשום פנים ואופן, ומי שיש לו עניין להנציח את הפער הזה זה שלו ולא שלי. אז לכן אני אומרת מכאן, ידעו להם פקידי ציבור שעוסקים במלאכה ואנשי רווחה, שאני כמובן אסירה תודה על העבודה החשובה שלהם, אבל הם לא חסינים מביקורת, ולא יעלה על הדעת שיצאו לשביתה בגלל ביקורת. מאיפה זה, באיזה עוד מדינה זה קיים? אני קוראת לשינוי, אתם תצאו לשביתה? אני נבחרתי על ידי העם להיטיב עם העם. הפקידים הם פקידי העם, לא שלי ולא של עצמם. הם אמורים להיטיב איתכם, והם לא מכתיבי מדיניות. מי שמכתיב מדיניות זה חברי הכנסת נבחרי העם, לא הפקידות. חד וחלק, ואני אגיד את זה ככל שאני אצטרך לומר. אז קודם כל זה היה הפתיחה. אז אני מודה לכל מי שטרח לבוא, זה לא כנס פשוט, ועורכי דין שמאוד חשוב לשמוע אותם. תודה לכם שבאתם. אני רק שנייה אתחיל, אני מבקשת להתחיל עם רן רייכמן, אני לא צריכה להציג אותך. עורך דין ידוע מאוד, מהבולטים במעמד אישי.
אני באמת יכולה להגיד לכם שהוא טיפל בתיקים שאני יודעת מורכבים מאין כמוהם, כמעט בלתי אפשריים, עם ניהולי מאבקים בלתי מתפשרים, והוא יביא לכם את ניסיונו שלו, וחבל שאני אומר, אני רק אומרת שוב תודה, תודה לך, תודה לדפנה, תודה לאביעד שתכף ידברו, אני אציג כל אחד, זה לא פשוט להיות כאן עורכי דין שבאים לכנס כזה, גם להם יש מחירים אישיים לכל הבעת דעה במקומות כאלה, ואני אומרת שוב שההיסטוריה מדברת אודות אנשים שהם נחשונים בין המנדבים שיוצאים מהשורה ועוזרים לנו, הנה יש פה לוחם אש, שגם הוא מגיע, גם הוא חווה את הדבר הזה, יש לי כאן קצין משטרה לשעבר ששמעתם אותו,